נראה כעת שאלה מבחינה שמתאימה ליחידה 3 מ-2025. טבלת הדפים של תהליך במערכת עם זיכרון וירטואלי נראית ככה. כל המספרים הם דצימליים בבסיס 10, מתחילים מ-0, וכל הכתובות הן כתובות של בית בזיכרון, ונתון גם גודל הדף שהוא 4096 בתים. כן, אז אנחנו רואים כאן טבלת דפים, כן, וזה נשמע לנו כמו החומר של יחידה 3, כן? ויש לנו איזשהו זיכרון וירטואלי, ואנחנו צריכים בעצם לחשב על את הכתובת הפיזית שלו. אז כאן יש לנו בטבלת דפים את המספר דף, אוקיי? האם הדף ממופה לזיכרון ראשי, 1 אם כן ו0 אם לא, ומספר מסגרת מתאימה בזיכרון הפיזי. כן, ונותנים לנו איזשהו כתובת וירטואלית 9000, ואומרים לנו תמפו את זה לכתובת הפיזית. אוקיי, אז בואו נתחיל להשתמש בנתונים. אז אני יודעת שגודל הדף הוא 4096 בתים, אוקיי? בואו נכתוב את זה פה רגע. אז 4096 בתים, כן, זה 4K, זה בדרך כלל גודל סטנדרטי של דף, אז 2 בחזקת 12, אוקיי? ואז אני יודע שיש לי פה 12 ביטים בשביל לייצג את זה. והכתובת הווירטואלית שלנו שאנחנו רוצים בעצם זה הכתובת 9000. אז אנחנו בעצם רוצים למצוא את המספר הדף המתאים. כדי למצוא את המספר הדף המתאים, בעצם אנחנו צריכים להבין כמה דפים מילינו, כן? אז 4096 זה הדף הראשון, 4096 נוספים זה הדף השני, והכתובת הווירטואלית 9000 נמצאת בדף השלישי. אוקיי, אז מספר 9000 לחלק ל-4096, ערך תחתון זה מביא לנו דף מספר 2. אוקיי? דף 0, דף 1, דף 2. זה הדף השלישי. עכשיו אנחנו בעצם צריכים, בנוסף למצוא את מספר דף, אנחנו צריכים למצוא את המספר אסט. כי אם נזכור איך בעצם כתובת וירטואלית, כאילו איך היא בנויה, virtual address, בנויה מכך שיש לנו פה בעצם את המספר דף, וכאן יש לנו את האסט. מכיוון שאנחנו יודעים שגודל הדף הוא 4096, ובשביל לייצג אותו אנחנו צריכים 12 ביטים, אז אנחנו מבינים שבשביל האסט צריך 12 ביטים. כן, זה בעצם כל האופציות השונות של לייצג, צריך 12 ביטים כדי לייצר 4096. אוקיי, אז מספר דף, בשביל לדעת את הכמות בתים, הרבה פעמים גם נתון לנו אורך הכתובת וירטואלית, כאן לא נתון לנו, אפשר לדעת על ידי הגודל של טבלת בתים, שרואים שהיא בגודל של 6. בכל אופן, אז כך נראה כתובת וירטואלית. עכשיו אנחנו בעצם מצאנו את המספר דף שלנו, המספר דף שלנו הוא דף מספר 2, ואנחנו הולכים לטבלת דפים לדף מספר 2, ואנחנו בעצם רוצים להביא את המספר מסגרת. מה הבעיה? שכאן אנחנו רואים שבעצם הדף לא ממופה מהזיכרון, זאת אומרת אין לי בזיכרון הראשי את הדף עצמו, לכן אין לי אפשרות לחשב את הכתובת הפיזית, מכיוון שנראה לי פה פסיקת דף, מתרחשת פסיקת דף, ולכן התשובה הנכונה תהיה ד', לא ניתן לחשב את הכתובת הווירטואלית הבאה, אוקיי? אם בכל אופן הייתם מוצאים איזשהו כתובת שבאמת כאן זה כן היה תקין, היה פה מספר 1, היינו משתמשים בערך של המסגרת הפיזית כדי לחשב את הכתובת הפיזית.